אני עושה את הארוחה. אז אני צריכה תמונות שלנו. מה זאת אומרת? שנשחזר דברים שקרו לנו ונצלם אותם. אני פשוט זאת הארוחת יחיד ואין לי מספיק תמונות, ואני רוצה שזה יהיה כאילו עם יותר, עם יותר נפח, שזה יהיה יותר כאילו שלם. וואי, זוהר, מה... לא נפגשנו איזה שנתיים, את יודעת. אני יודעת, אני יודעת, אני יודעת. אני פשוט ממש ממש חייבת אותך וצריכה אותך לדבר הזה. אני מצטערת. אני גם חייב לזכור. על כמה היינו יושבות בפעם? כן. זוכרת שכתבנו להם על הקיר בשירותים? אבל הם מחקו את זה. באמת? חבל, זה היה דווקא מצחיק. הם ממש אהבו את התמונות, אבל אני חייבת עוד, ואני לא יכולה לעשות את זה לבד. אני לא יודעת, אז קחי מישהי אחרת. קחי שחקנית. לא, אני לא רוצה לקחת שחקנית, כבר עבדתי עם שחקניות, זה תמיד נראה כמו פורנו. נו, יהיה כיף. אני אלבש את התחפושת של הדוב. זוכרת. אני לא חושבת שזה רעיון טוב, זוהר. למה לא? כי זה ייגמר רע. זה רק תמונות. אני לא רוצה לעשות את זה. את לא חושבת שאת חייבת לי? משהו? טוב, עזבי, לא משנה, שכחי מזה. אני אשלם לך. מה? כמה את רוצה? אני לא רוצה. נו, זרקי מספר, כמה את רוצה? אבל אני לא רוצה. 1,000 ליום. מה אני צריכה לעשות? ללבוש את המדים של הפקחית. נראה לך? מעולה. מזעזע. אוקיי, יפה, עושה לך טוסיק. סתמי. טוב, יאללה, תעמדי ליד האוטו. בפרופיל. טיפה קדימה. טיפה. אבל תעשי את הפרצוף הזה שלך, של הביץ'. מעולה. מה את עושה? באה לשחרר את האוטו שלי. זה ממש לא היה ככה, את...
הגעת לכאן בריצה מטורפת. כי הייתי בטוחה שגנבו לי את האוטו. את צרחת עליי בהיסטריה. לא צרחתי עלייך בהיסטריה. קראתי לך בנימוס. נימוס היסטרי. אני לא מאמינה שלא ביטלת לי את הדוח. ביטלתי לך את הקנס על הגרירה. כן, בתנאי שאני אתן לך את הטלפון שלי. את גררת אותי בכוח לדייט. עשי לי טובה, את הכי התחלתי איתי שם. ממש לא התחלתי איתך. לא הפסקת להסתכל לי על התחת. הסתכלתי לך לעיניים. לעיניים. אוי, שלו, באמת. נו, מה הצבע שלהן? שחורות. כחולות. כשאת בדיכאון, אני עוד שחורות לגמרי. אנחנו צולמות את הדייט הזה היום, אז תבואי עם המדים. אני לא מבינה בשביל מה אנחנו צריכות לצלם דווקא את זה. בכל תמונות אני עם המדים המכוערים האלה. זה מה שעשית אז. עשיתי עוד כמה דברים חוץ מזה. כמו מה? לפחות לי הייתה עבודה. בכסף. טוב, יאללה. נו מה? אנחנו צריכות להתנשק. טוב, זה לא ילך. מה הבעיה שלך? זה לא נראה אמיתי. כי זה לא. אז תעשי בכאילו. טוב, יאללה, תפעי את המצלמה, בוא נגמור עם זה. מי זאת בתיה? שרי לדש. לא, זאת לא אמא שלי. מה, מישהי חדשה? לא, ממש לא. משמע רציני. חייבת לעוף. תודה על הטרמפ. נה, טוב. אני מכירה אותה? אז זה רציני. אני לא יודעת. חמודה? מה, את יכולה להגיד לי חמודה? אם חמודה, היא חמודה. יותר חמודה ממני? יותר חמודה ממני? יותר שמחה. ממך.
נורמלית. חשבתי שפרצו לי לבית. מה זה? זה פגישת מחזור שלנו. אני לא במחזור. גם אני לא, אבל היה לך לפני שבוע, נכון? היה לנו. ביחד. כל תחילת חודש. אתה כל כך דפוקה. הדבר הכי דפוק שעשית בשבילי. אבל זה יצחיק אותך. שלא תעיזי לשים את השיר הזה. שיהיה לך מחזור שמח. יאללה, בואי, קפצי, קפצי לי. מה, אתה אידיוט? לא. תרגי, אלה. למה אתה מבין זוהר, תעזבי אותי. לא גמרנו עדיין. אני לא צריכה אותך בחיים שלי, את מבינה את זה? כן, את כן! מה? אני... חצי הכוס הטובה שלך, זוכרת? את לא. את היית ואז תלכת. אז יודעת בדיוק למה הלכתי. כי שכבתי איתה? את הלכת הרבה לפני זה, בגלל זה זה קרה. אני לא התכוונתי שזה ייגמר ככה. זאת ההתנצלות שלך, כאילו? אני עשיתי בשבילך הכל. לא, את לא! את לא זוכרת, כי את ישנת, את כל הזמן ישנת. את יודעת מה, אני כל כך שמחה שאת כבר לא חלק מהחיים שלי, שיצאת לי מהחיים, יצאת לי מהראש, ואין לך איך לחזור לשם, כי טוב לי, פאקינג טוב לי בלעדייך, בלי הרעל שלך. מה את רוצה? מה, לא סיימנו עם הקלוז'ר הכושל הזה? לא, צריך את הסקס הראשון שלנו. את באמת חושבת שאני אתפשט עכשיו ואכנס איתך למיטה? כן. לא, ממש... די, תעזבי את זה! תהי. לא?
תביא לי את זה. עכשיו אני מצלמת. שבי. מה? שבי. רצית ארוחה, לא? רוני! מבינה את זה? מה? תהיי איתי! די, רוני, תפסיקי בבקשה. רוני! לא מה שעשית. כשאני רואה, את לא רוצה לחבק אותי. את לא רוצה בכלל. פשוט הלכת לישון. תעשי מה שהיית עושה. הנה השחזור שלך.